100 שנה של רעש מנועים זה לא רק עדות לאריכות ימים, זה גם יכולת נדירה להוביל את השוק דור אחרי דור, להישאר חדשניים גם כשהזמנים משתנים. האמון שאתם נותנים בנו היא בעצם מה שמניע אותנו קדימה. אנחנו הולכים בעצם להשיק מועדון שנקרא ITE Top, גם הדרכות מקצועיות של קטרפילר וגם שלנו כ-ITE, גם כנסים ופורומים מקצועיים, גם חדר בקרה חדשני שינהל ויעשה מעקב הדוק אחרי הכלים שלכם ויתריע על תקלות, ואנחנו גם הולכים לחשוף אתר סחר ויהיה לכם כלקוחות מועדון ITE Top הנחות מיוחדות על כל המוצרים שאתם מכירים, כמו נעליים, כמו חולצות, בגדים וכו'. אני רוצה להודות לכם על האמון, על השותפות, על הדרך שעשינו ביחד ועל הדרך שאנחנו עוד נמשיך ונעשה יחד. אני מאחלת לכולנו עוד 100 שנים של שותפות טובה, 100 שנים שבהם אנחנו ביחד בונים את המחר. תודה רבה.